יאללה, תסתכלו את היצים, איך הם נדלקים. בתוך כמה שעות נשבר השקט שהחזיק מעמד חודש שלם בעוטף עזה. שריפות מבלוני תבערה, תקיפות ברצועה ועירי רקטות. זה החל אמש סמוך לשעה 8 בערב, כמה שעות לאחר שהפלסטינים איימו לחדש את הפרחת בלוני התבערה, לטענתם בגלל גרירת הרגליים של ישראל במאמצי ההסדרה, שוגרו הבלונים וגרמו לשתי שריפות גדולות בשטחי המועצה האזורית אשכול. בצהל, בצעד חריג, החליטו שלא להבליג על הפרחת בלוני התבערה והנפץ. ובתוסי קרב של חיל האוויר תקפו עמדות חמאס בצפון הרצועה. מה חדש הלילה המאדיה מקיים קוות الاحتلال בקצף המواقع الفلسطينيه هو تاكيد على عدم التزام الاحتلال بما تم التفاهم عليه وان يكون هناك ردا يتناسب هذا العدوان. אבל בחמאס לא קלטו את המסר של צהל, וקצת אחרי השעה 5:30 לפנות בוקר נשמעה אזעקת צבע אדום, שתי רקטות ששוגרו לשטח ישראל ונפלו בשטחים פתוחים. זה חתיכת רסס, שבמקרה הזה פגע רק בצינורות השקיה כאן ועשתה נזק. באותה מידה זה יכול להיות לא רחוק מכאן, באחד מהיישובים, וזה קטלני. אחת מהרקטות שיורים הפלסטינים נוחתת כאן בשטחים החקלאים של אחד היישובים במועצה האזורית שדות נגב, והיא מתפוצצת, שימו לב, רק כמה מאות מטרים מבתי התושבים שנמצאים כאן מאחוריי. לא הופתענו בכלל, שום דבר פה באזור הזה לא מפתיע, לא יפתיע אותנו. נשאל כמעט כל תושב שגר פה, הוא יגיד לך, אני לא יודע, עוד שבועיים זה יכול להשתנות, עוד חודש זה יכול להשתנות, אבל המצב הזה הוא לא מצב שישאר קבוע. כדי לנסות ולעצור את ההסלמה המתפתחת, כבר הבוקר יצא משלחת של חמאס והג'יהאד האסלאמי למצרים. בתאקיד את הזיירה תבחث מה הוא משטרק ומהם לטרפיין, מודוע דור מסר في תחפיף الحصر عن قطع غزة وترتيب البيت الفلسطيني الداخلي, ايضا דור מסר في الوساطة في موضوع التفاهمات. אבל במקביל, מנהיג הג'יהאד האסלאמי זיאד נחלה העביר איום ברור, אם מערכת הביטחון תבחר לחזור לנשק החיסולים, נפגע בערים גדולות בישראל, לא יהיו לנו שום קווים אדומים. אנחנו לא נקבל באי חל מלחוואר, חלת התהדיה, אל תכון תהדיה מוקבל תהדיה.